בקיץ היהודים שמתגוררים ברומא באיטליה נוסעים לעיירות קיץ שנמצאות על שפת הים עם המשפחות שלהם. בבוקר הם יוצאים לעבודה בעיר, בערב הם חוזרים הביתה. התקשרו אלינו לערכים וביקשו לשלוח מרצים לשתי הרצאות לילה אחר לילה. היהודים מתאספים שם ורוצים לשמוע קצת תורה. הגענו לשם, נתנו הרצאה בלילה הראשון. מסיבות שונות ההרצאה בלילה השני התבטלה, וכשקיבלנו הודעה כבר היה לקראת הצהריים. עלינו על אוטובוס ונסענו לכיוון רומא. בדרך הייתה תאונה, האוטובוס עמד בפקק. הגענו לרומא ממש לקראת ערב, רצנו לבית הכנסת להתפלל מנחה, בכנסת הגדול ברומא. לאחר מכן הלכנו, יש בגטו היהודי ברומא מסעדה כשרה, הלכנו לאכול שם ארוחת בוקר, צהריים וערב. וכשאנחנו נכנסים למסעדה, לפני שאני נותן ידיים, החבר שהיה איתי אומר לי, אהרון, יש לך פה תפילין? אמרתי, כן. אמר, יש בחוץ בחור ישראלי, הוא מחפש תפילין להניח. אני יוצא החוצה, סמטה, עומדים אופנועים מסודרים בחנייה. היה מישהו על אופנוע ממש בקצה, אבל לא נראה יהודי בכלל. נכנסתי פנימה, אמרתי לו, תשמע, אין אף אחד בחוץ ואף אחד לא רוצה תפילין. הוא אומר לי, לא, מישהו לפני רגע היה פה בחוץ, בחור ישראלי רוצה תפילין, אני יוצא שוב, חוזר אליו, אומר לי, זה הבחור עם האופנוע, הוא רוצה תפילין. הסתכלתי עליו, הוא ממש לא היה נראה אחד של תפילין, אז החלטתי להסתובב לצד השני ולהגיד, מישהו ביקש פה תפילין. עכשיו, אם הוא לא מבין עברית, הוא יחשוב שאני משוגע. אם הוא יבין עברית, הוא יבוא לקחת את התפילין, ובדיוק ככה היה, הרגשתי מכה בכתף, הוא אומר, איפה התפילין? עוד מעט השמש שוקעת. אנחנו נכנסים למסעדה, אני אומר לו, אתה רוצה שאני אעזור לך להניח את התפילין? הוא אומר, לא, זה בסדר גמור, תשב. מניח את התפילין כבקי ורגיל. אנחנו יושבים, מתבוננים עליו. מה אני אגיד לכם? אתם צדיקים, אני מאחל לעצמי שבתפילת נעילה של יום כיפור אתפלל כמו שהוא התפלל באמצע המסעדה. ממש עמד תפילת 18 כל כך ארוכה ובוכה ודמעות, ואני ואשתי יושבים ומסתכלים עליו. אשתי אומרת לי, עכשיו אתה מבין למה נתקענו? מישהו צריך תפילין. כשהוא סיים הוא מוריד את התפילין, הידיים שלו מלאות ציורים. אמרתי לו, תקשיב, אני רוצה לשאול אותך משהו, אם לא אכפת לך, סליחה שאני פולש לפרטיות. תראה, אתה לא נראה אחד של, אתה יודע, של תפילין וכאלה, אתה... מה הסיפור של התפילין? אתה מניח אותם כל כך יפה, הוא אומר לי, מה אתה מדבר? אני אמנם לא דתי, אבל אני כל יום מניח תפילין, מאז הבר מצווה. אמרתי לו, ולמה... למה אין לך תפילין אם אתה מניח כל יום? הוא אומר, תקשיב, אני אמנם שומר, אני אמנם מניח תפילין, אבל לא שומר שבת. בינתיים. ואני, לפני שיצאתי לדרך, החז"ל אומרים בגמרא שגנב על פתח המחתרת מתפלל. תמיד שאלתי את עצמי, איזה גנב מתפלל? כאילו, הוא הולך לגנוב, אז מה מתפלל? הבחור הזה אומר לי כך, תקשיבו טוב, אני חושב שיש בזה תקווה גדולה בדבר הזה. הוא אמר ככה, הוא אמר, תראה, לפני שאני נסעתי פה, אני מישראל, נסעתי פה שבועיים לטייל, אני עוד מעט חוזר הביתה, אבל תראה, אני נוסע על אופנוע, אני לא שומר שבת, והיה לי לא נעים, אמרתי, אני אסע בשבת עם תפילין על האופנוע, לא נעים לי מהקדוש ברוך הוא. אז אמרתי לו, תראה ריבונו של עולם, אני מאוד רוצה להניח תפילין, אבל אתה יודע, שבת, אופנוע, זה לא מתאים בשבילך. אז תעשה טובה, אני אשאיר את התפילין בבית, אבל תדאג לי כל יום לתפילין. אני מסתכל עליו, אני אומר לו, וכל יום היו לך תפילין? אמר לי, אתה האחרון, מחר אני חוזר הביתה.
אני לא מבין גדול, אין לי ניסיון גדול, אבל אני חושב שדבר אחד כן אפשר ללמוד מזה. כשאדם מדבר עם הקדוש ברוך הוא באמת, גם אם הוא מדבר עקום, הקדוש ברוך הוא שומע. אנחנו עמדנו בגטו היהודי ברומא, מי שמכיר, הגטו היהודי ברומא זה שתי אצבעות מהוותיקן, להבדיל. ועמדתי והסתכלתי על הבחור הזה, רחוק כל כך, לא שומר שבת, מסתובב באיטליה, אינני יודע איפה, אבל אפילו לא הקדוש ברוך הוא דואג, אז לנו לא ידאג. יהודה, בבקשה. אמרת אתה כשעמדנו בלילה,
וחזו בתי חביביי, כן אמרת אתה כשלמדנו בלילה, וחזו בתי חביביי. בוא נשמע אתכם חדש. לא, לא. תודה רבה.